Il était désolé. Alors le Donc, fait, la petite dédicace. على פי בקשתו של דן, אנחנו נקדיש את הלימוד שלנו הערב לעילוי נשמת הלן בת דניס שנטל. Denis Chantal, quel? תיבדל לחיים ארוכים, גם לרפואתה של אשתי, חיה רות בת דינה. אמן. אמן. אנחנו חוזרים ללימודנו על יעקב. בשבוע שעבר סיימנו את הפסקה על ההיסטוריוסופיה, ואנחנו חוזרים עכשיו אחרי הראייה הכללית הזאת על הממד הכלל היסטורי של הסיפור, ללימוד המקרא עצמו. ואני חוזר מיד למצב של קריאה של המקורות שלנו בפסקה הנקראת כאן הליכה מול יציאה. יעקב הולך לכיוון צפון, וללא ספק הנושא של הפסוק ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרן. אבל רש"י מחייב אותנו לקרוא את הפסוק אחרת, וכך הוא מסביר אותו. את הרש"י הזה אנחנו כבר קראנו כמה פעמים, ואני ממש מאוד מקווה שבסוף תדעו אותו על פה. על ידי שבשביל שראו את בנות כנען בעיני יצחק אביו, הלך עשיו אל ישמעאל, הפסיק העניין בפרשתו של יעקב, וכתיב, וירא עשיו כי ברך וגומר, ומי שגמר חזר לעניין הראשון. ציינתי כבר, אומר הרב, בתחילת השיעור, שהקושי שרש"י מצביע עליו בתחילת הפסוק, הוא שכבר נאמר בפסוק ז' שיעקב הלך. מדוע איפה חזר הכתוב וכתב ויצא יעקב? הסברתי גם שתשובתו של רש"י צריכה להפתיע כל אחד מאיתנו, משום שיוצא מדבריו שהנושא של הפסוק הוא דווקא עשיו ההולך לישמעאל ולא יעקב, כפי שעולה בקריאה ראשונה של הפסוק. מהפתעה זו למדנו ממד אחד של פירושו, והוא הרצון של עשיו לכרות ברית עם ישמעאל כדי להתנגד לבניית הזהות הישראלית. החלק הזה של העניין למדנו לפני כבר די הרבה זמן, ואני מקווה רק שכולם זוכרים עדיין את מהלך הדעות בנושא זה. אולם אין די בכך, משום שרש"י היה יכול לומר את דבריו על פסוק ו' וירא עשיו כי ברך יצחק את יעקב ושילח אותו פדנה ארם וכולי, או על פסוק ז', וישמע יעקב אל אביו ואל אמו, וילך פדנה ארם. לכן עלינו להבין שהשאלה שעלינו לשאול היא השאלה הרביעית ששאלתי בתחילת השיעור. עכשיו, אתם צריכים לבדוק את עצמכם, האם אתם עדיין מסוגלים לספור עד ארבע. מה ההבדל בין יציאה להליכה? ולהשיב עליה על רקע דברי רש"י, הקושר בין יציאתו דווקא ובין המהלך של אחיו עשיו. ההליכה היא עניין לכאורה טכני. אני הולך ממקום א' למקום ב'.
ואין בהכרח משמעות מיוחדת להליכה שלי. לא כך היציאה. אני יוצא לקראת משהו, וכאן יעקב יוצא לקראת עתידו. לא עתידו כיעקב, אלא עתידו כישראל. וזה החידוש. ומי מחייב אותו לעשות זאת? דווקא עשיו אחיו. עשיו הלך, הדגיש רש"י. הלך עשיו אל ישמעאל. לעומתו, יעקב יוצא. אחר כך הוא הולך חרנה. יש ליעקב עתיד, והגיע העת לגלות אותו, לחשוף אותו. הגיע העת שיעקב יהפוך לישראל. מדוע? כי מתברר שגם עשיו חושב שהוא יכול להיות ישראל בזכות התשובה החלקית שלו כלפי אביו בלבד. ברמז כלפי אביו שבשמיים, כפי שהסברתי זאת לעיל. משמעות נישואיו לבנות ישמעאל, למעשה זה לבת ישמעאל, היא גילוי רצונו להעמיד זהות חילופית לזהות הישראלית. ההולכת ונבנית דרך יצחק ויעקב. מה ההבדל בין זהויות אלו? לכאורה, הזהות הישראלית והזהות העשווית יוצאות שתיהן מאברהם, אבל אין זה מדויק. כי ישמעאל הוא בנו של אברהם ושל הגר המצרי, ולא של אברהם ושרה העבריים. וזהותו היא בעיקר מצרית ארמית. צאצאי עשיו דרך נשותיו הכנעניות, גם הם בעלי זהות מורכבת ביותר. עברית במידת מה מצד עשיו, וכנענית חיתית חיווית מצד אימם, האימהות שלהם. זאת אומרת, לא מצד אימם, אלא היה צריך להיות מצד אימותיהם. יש כאן ערבוב של זהויות, וכוונתו של עשיו היא לטשטש את הפרטיקולרי שבכל אחת מהזהויות האלו, ליצור זהות חדשה שתהיה לכאורה אוניברסלית. לכאורה. זה מה שהתורה מבהירה לנו כאשר היא אומרת ואלה תולדות עשיו הוא אדום. מה משמעות התוספת הוא אדום? המלבים מסביר על הפסוק ויאמר עשיו אל יעקב הלעיתני נא מן האדום האדום הזה כי עייף אנוכי, על כן קרא שמו אדום, שהוא עצמו קרא את עצמו בשם אדום. ובפסוק על כן קרא שמו אדום, לא נאמר מי קרא. הנושא של הפסוק הוא בעילום. והמלבים אומר שאנחנו צריכים להבין שהנושא הזה זה עשיו בעצמו. שמה שנאמר בתחילת הפסוק, ויאמר עשיו, הליטנינה מן האדום האדום הזה, כי עייף אנוכי, על כן קרא עשיו בעצמו את שם עצמו אדום. יש בקריאה זו משמעות זהותית. עשיו החליט להיות אדומי, כלומר, הוא עברי שהחליט לייסד זהות חדשה, הזהות האדומית, המורכבת בעיקר מבליל של זהויות, לא עבריות. והוא רוצה להעמיד זהות חדשה זו מול הזהות העברית הישראלית. הוא רוצה להעמיד זהות אוניברסלית כביכול, זהות שאינה קשורה לשום זהות אנתרופולוגית מיוחדת, מול הזהות הפרטיקולרית כביכול של יעקב, שהיא, לאמיתו של דבר, אוניברסלית באמת. יש לנו בעיה
לשונית קטנה. יש שתי מילים בלועזית, שלמיתו של דבר אנחנו רגילים לתרגם אותם בעברית עם אותה מילה. מה שהייתי אומר, אוניברסלי ואוניברסליסטי. אבל אוניברסליסטי זה לא קיים בעברית, זה לא עברית נכונה, קיימת. אבל יש הבדל גדול בין המשמעויות של שתי המילים האלו, אוניברסלי ואוניברסליסטי. ואני מבקש להתייחס לזה לרגע, כדי להסביר מה ההבדל בין האוניברסליות כביכול האדומית לאוניברסליות האמיתית הישראלית, הישראלית עברית. האוניברסליות המדומה האדומית היא לאמיתו של דבר אימפריאליסטית. במובן שמאדום תצא הדת הנוצרית שטוענת אוניברסליות לעצמה. אבל מהי האוניברסליות שהיא טוענת לעצמה? שכל מי שנכנס בברית החדשה של של הנצרות, אז הוא זוכה לישוע, וכל מי שלא אבוד. אתם מבינים את המשמעות של הדבר? בעוד שהאוניברסליות של ישראל היא בגדר של חסידי אומות העולם, יש להם חלק לעולם הבא, לא חייבים להיות יהודים. אוניברסלי, מבחינת המשמעות של המילה ביחס לישראל, זה שזו השקפת עולם שנותנת מקום לכל הזהויות כשהן לעצמן, בתנאי אחד שאפשר לדבר עליו, לדייק בו וכן הלאה. התנאי הזה זו מוסריות מסוימת. בתנאי של הסכמה לכללים, לעקרונות מוסריים מסוימים, יש לכל זהות באשר היא מקום בתוכניתו של ריבונו של עולם. לכן אנחנו צריכים להבחין בין הטענה לאוניברסליות גרסת אדום לאוניברסליות גרסת ישראל. אני חוזר עכשיו לקרוא את דברי הרב. הוא רוצה להעמיד, אני בשורה 17, הוא רוצה להעמיד זהות אוניברסלית כביכול, זהות שאינה קשורה לשום זהות אנתרופולוגית מיוחדת. זהות אנתרופולוגית, זאת אומרת, זהות השייכת לקבוצה אנושית כלשהי. מילה עברית, סליחה? לא, אני אומר, מילה עברית מקראית, במקום זהות אנתרופולוגית, זה משפחות האדמה.
משפחות האדמה הן זהויות אנתרופולוגיות. מול הזהות הפרטיקולרית כביכול של יעקב, שהיא לאמיתו של דבר אוניברסלית באמת, כפי שהסברתי. עשיו מול יעקב, הנצחות מול היהדות. מאותו רגע מתייצבים זה מול זה שני ישראל כביכול, של עשיו הוא אדום, שהפך להיות אדומי הוא אדומי, ושל מתחרה הוא יעקב הוא ישראל, ואחד מהם מיותר מבחינתו של עשיו, המיותר זה ודאי, זה של, כמובן, זה של יעקב. במילים ספורות. למי פה יש מיקרופון פתוח ושומעים, איזה נראה לי מפריע קצת. במילים ספורות, ובלשונו המדויקת כל כך, רש"י מכניס אותנו מיד לנבכי ההיסטוריה שאנחנו חיים מרגע הופעת הנצרות. הטוענת שהיא ישראל האמיתי, וירוס ישראל בלטינית. אני לא יודע אם אנחנו מסוגלים עדיין להרגיש באירוניה, יותר מאשר סתם הומור, של העניין, לשמוע מישהו אומר בלטינית שהוא הישראל האמיתי. לא בעברית. כן? וירוס ישראל. יש להם וירוס. כן? הטוענת שהיא ישראל האמיתי על במת ההיסטוריה. רש"י רוצה שנבין שאנחנו בפסוק זה, ויצא יעקב, עומדים בצומת של ההיסטוריה. בשורש העובר עלינו במהלך הגלות המקבילה ליעקב. טענתו של עשיו הוא אדום, מחייבת את יעקב דווקא לגלות מיהו באמת, לגלות שהוא ישראל, שרק הוא דרך צאצאיו ישראל. החידוש העולה מדברי רש"י מהותי ועמוק ביותר. מי שכופה על יעקב את ההבנה שהגיע העת לגלות שהוא יכול לבד, שהוא לבדו יכול להיות ישראל, הוא עשיו דווקא. אתם מבינים, אני שיניתי קצת כאן את הדרך שבה הדברים כתובים. חלק מהדברים האלו נאמרו בצרפתית. יש לי עליכם איזשהו יתרון. ייתכן שדוד שורקי מתחלק ביתרון הזה יחד איתי, שמאחורי המשפטים שאני קורא איתכם, אני שומע את מניטו מדבר ואת ההדגשות שלו. ולכן אני יכול לומר בוודאות שהמשפט הזה, שהוא יכול לבד להיות ישראל, צריך לתרגם אותו שהוא לבדו יכול להיות ישראל. אין מישהו אחר שיכול להיות ישראל. ישנם כאלו שחושבים שהם יכולים להיות חיקוי מסוים. אבל החיקוי הזה זה, איך לומר, כמו זיוף של האמיתי. זהו חידוש עצום מצד רש"י. הדגש בדבריו הוא שהחלטתו של עשיו להתחתן עם בנות ישמעאל נשארה בגדר של הליכה בלבד, היא לא בגדר של יציאה. בשום שלב
Esav eno yotze likrat atido keYisrael. Lamrot teshuvato achelkit, kurak holech, kurak ba vayar vehine Esav ba, ve'imo 400 ish beparashat vayishlach. Divrei Rashi hem amukim beyoter. והם מגלים הבנה עמוקה ביותר של פשט הפסוקים, משום שהם חושפים את שורשי הסכסוך ההיסטורי בין ישראל לנצרות, סכסוך הנמשך עד היום. ועליי כאן להוסיף כמה מילים, אבל ממש בקצרה. זה בטוח וודאי שהתורה לא מדברת על מה שהרב מדבר כאן. התורה מדברת על יציאתו של יעקב מבאר שבע והליכתו חרנה לפי הפשט הפשוט של העניין. אבל אני יכול לומר את זה אם תרצו בצורה הבאה. האג'נדה של רש"י זה לא להסביר מה משמעות הכתוב לישראל בזמנו של ישראל, בזמן שבהם האירועים האלו מתרחשים. האג'נדה של רש"י זה להסביר ליהודים בתקופה שבה חי רש"י, ומאותה התקופה לקראת העתיד, מה התורה אומרת לנו. אתם מבינים את ההבדל? את הפשט של הפסוק אנחנו מבינים. אבל למה הדברים כתובים כפי שהם כתובים? כן. מה זה בא מבחינת הנצחיותה של התורה? מבחינת מה שלפעמים, בהרבה מקרים, בהמשך, התורה תגדיר אותו דרך המילה היום. ומה המשמעות של המילה היום? אותו יום שבו אני קורא את התורה. לא אותו יום שמשה מדבר את דברי התורה. אתם מבינים את ההבדל? אז יש מה שהתורה אומרת לדור יוצא מצרים. אני יכול להסביר את זה בצורה הבאה. כשהתורה מספרת לנו על מתן תורה, אז היא מספרת לנו על הימים מתחילת ראש חודש סיוון, כן? ביום ההוא באו מדבר סיני, כן? ראש חודש סיוון, ואז יש שישה ימים עד מתן תורה. בכל יום ויום מאותם ששת הימים, משה עולה ויורד להר. אחרי אחת העליות ירידות האלו, מה שמתבקש מרש"י זה לכתוב את התורה מבראשית עד אותו יום. זאת אומרת שהתורה שיש בידינו היום היא תורה שנכתבה על ידי משה תחת הכתבתו של הקדוש ברוך הוא, מבראשית ברא, כל ספר בראשית, ותחילת ספר שמות, מפרשיות שמות וירא בו בשלח, ותחילת פרשת יתרו. בשביל מי זה נכתב? בשביל קודם כל אותו הדור. אבל היות וזה נכתב
בממד הנצחי של הדברים, כפי שיש לעניינים האלו משמעות פשוטה ומיידית עבור יוצאי מצרים, יש לזה משמעות עמוקה בשביל כל הדורות. איך זה יתממש בדור זה או אחר מהדורות, זה פתוח. אבל רש"י בא אחרי שזה התממש בצורה מסוימת. והגיע הזמן שישראל יהפוך להיות מודע לאותו הדבר. למה? שמשהו מתרחש בהיסטוריה, מבחינת אותה הברית של עשיו עם ישמעאל. בזמנו של רש"י. מסעות הצלב. והמסעות הצלב האלו, ומה שזה מבשר גם מבחינת ההמשך של של ההיסטוריה, נראה כאולי מטשטש במידת מה את אותה ההליכה של עשיו אל ישמעאל ונישואיו עם בת ישמעאל. לאמיתו של דבר, אם אנחנו רוצים לדייק, עם אחות נוויות, יותר מאשר בת ישמעאל. זה אותו דבר, אבל זה לא אותה המשמעות. ולכן אתם צריכים לזכור את הכלל הזה. רש"י בא להסביר ליהודים, מהי המשמעות של תורת העברים. מהי המשמעות הפשט בשביל העברים בזמן מתן תורה? ברור, זה הפשט של הכתוב. אבל מהי המשמעות של אותו הפשט לנו? זה מה שרש"י מגלה לנו. ואחריו הרמב"ן במיוחד. מישהו שעושה מלאכה דומה לזאת בעידן המודרני זה המלבים. למה? כי המלבים חי בתקופה שבה יש מהפכה היסטורית שמתרחשת, הנקראת ההשכלה. ולכן במידה מסוימת צריך לחדש את אותה הפעולה שעשה רש"י ולתת פירוש התורה לתקופה בצורה יותר מיידית לנו, בנוסף לפירושו של רש"י, מבחינת ואלה, לא מבחינת אלה, ואלה מוסיף על הראשונים. אז אני ממשיך משורה 12. השנאה של עשיו ותוכניתו להרוג את יעקב מחייבת את יעקב לקחת את גורלו לידיו, להחליט מי הוא רוצה להיות, יעקב בלבד או ישראל. אם הוא רוצה להיות ישראל, עליו לקחת על עצמו גם את המשימה של אחיו. זו השאלה מולה הוא עומד. האם הוא מסוגל לשלב את הכל עם הידיים, הכל כל יעקב והידיים יודעי עשיו. ולהזכירכם את החידוש של הגאון מווילנה.
אתם רואים שבפסוק הקול הראשון כתוב חסר וו. הקול, קול. כאן יש וו, כאן אין וו. אבל כאשר אין משהו כאן לא בסדר, אני לא מצליח למחוק את החולם הזה. אוקיי, אז תתארו לעצמכם שהקול הזה כתוב נו, זהו. החזרתי את הדברים לקדמותם. יש דגש בקוף בגלל ההי הידיעה. אתם יודעים שאחרי ההי הידיעה, האות שבאה אחריו היא מודגשת, אלא אם כן היא אחת מהאותיות הגרוניות. ומה קורה כאשר ההי הידיעה יש אחריה אות גרונית? אתם יודעים או שאתם לא יודעים? משתנה הניקוד. הפתח הופך להיות קמץ. בעיקר אם יש חטף שם. מה? הנקודה הזאת, שהיא הדגש, ציורית, עוברת מתחת לקו הזה של הפתח, וזה הופך את הפתח לקמץ. כי יש מקרים שבהם האות הגרונית לא יכולה לקבל דגש. החתם זה כאשר האות הגרונית הראשונה הייתה אמורה להיות בשווה, והיא לא יכולה, לא יכולה להיות שווה נע תחת גרונית. טוב, אז הגאון מבילנה קורא, הקל כל יעקב, הידיים ידי עשיו. אם הקול של יעקב נחלש, הקל, אז מההרכב הזה, קולו של יעקב וידיו של עשיו, נשאר רק ידי עשיו. רמז לכך, היות וזה, והפסוק הזה הוא נאמר על ידי יצחק, כן? שיצחק יודע היטב מי נמצא במעמד הזה יחד איתו. אז מהי אותה היציאה של יעקב? אוסיף עוד נקודה מהותית ביותר, אומר הרב. משמעות השורש יצא, יוד צדי א', היא יציאה מהדטרמיניזם. כשאנחנו יוצאים, אז כמובן שכפי שאמר למעלה, היציאה הזאת היא לקראת משהו, כן? אבל מה המשמעות הפשוטה של המילה יציאה? נראה שיש פה עניין של שינוי פאזה בכלל. המונח הזה יצא.
כן, למה אתה מתכוון עם המילה של שינוי פאזה? שינוי מודעות, נגיד. כי אנחנו רואים את זה במקומות אחרים. ישראל יוצא ממצרים, זה לא סתם שהוא יוצא. יש פה איזה שינוי מודעות, כן. כן. מה שהרב הולך ללמד כאן, זה המשמעות של היציאה הזאת של יעקב, כהמשך של יציאתו של אברהם החוצה. למדנו בעבר את דברי המדרש על הפסוק הנאמר בברית בין הבתרים, ויוצא אותו החוצה, ויאמר הבית נא השמיימה וספור הכוכבים, אם תוכל לספור אותם, ויאמר לו, כה יהיה זרעך. זה כאשר אחרי מלחמת ארבעת המלאכים עם החמישה, ואחרי הפגישה בפסגה עם מלך סדום ומלכי צדק, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, אל תירא אברהם, שכרך הרבה מאוד וכו'. אברהם עונה בצורה קצת, איך נאמר, אני לא יודע אם אני יכול להרשות לעצמי, אבל אני ארשה לעצמי לומר, קצת חוץ בדיק. הקדוש ברוך הוא אומר לו, שכרך הרבה מאוד, ואברהם אומר, אדוני אלוהים, מה תיתן לי ואנוכי הולך ערירי? הקדוש ברוך הוא מבטיח לו שכר גדול, ואברהם אומר לו, לא חשוב מה תיתן לי, לא נתת לי כלום. למה? כי אין לי בית. אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, יהיה לך בן. ואברהם מתקשה להאמין. זה למדנו ארוכות. אני לא רוצה לחזור על כל המהלך. אז בא הפסוק ויוצא אותו החוצה. אז בפשט של הדברים נראה לנו שהכוונה היא שבמין חלום מוציא הקדוש ברוך הוא את אברהם מהאוהל שלו כדי שהוא יסתכל על השמיים ויראה את הכוכבים. משהו לא יכול לראות אותם שאם הוא נמצא בתוך האוהל. אבל כפי שאנחנו נראה עוד מעט, ישנו פועל בפסוק הזה שמונעת מאיתנו מלקרוא בצורה כזאת. אני לא יודע למה בחר חברנו חיים רוטנברג לשים את אותה התמונה שהיא בתחילת הכרך של הספר, שבו אנחנו רואים איזו מין דמות שעומדת על האדמה ומסתכלת ראשו כלפי מעלה, שכביכול זה אברהם שמסתכל על השמיים. זה לא ציור יהודי. אתם יודעים שיש ציורים שהם יהודיים וציורים שהם לא יהודיים. מה הרב מתכוון? אתם מכירים את המושג חמסה? חמסה? חמסה. כן. יד כזאת שלפעמים כתוב בה שלום וכתוב בה כל מיני דברים, ברכות וכו', אבל ברוב רובם של המקרים יש טעות בעניין הזה, כי היד הזה היא יד מוסלמית ולא יד יהודית. למה? זה מה שנקרא היד של פטימה, כן? כי יש לה שני אגודלים. היד היהודיה היא יד נורמלית, עם אצבע קטנה
שנקראת זרת, כן, ואגודל. אז יש ציור יהודי של החמסה היהודית, יד נכונה, כן? נכונה, זאת אומרת, יד שהיא יד אמיתית. בדרך אגב, יד ימין, לא משנה. לעומת יד שהיא לא נכונה. אז באותה צורה, יש בעיקר, בימי הביניים, אבל לא רק, ציורים דתיים שנעשו על ידי נוצרים, שמציירים כביכול צנות מהתנך. כן, או פסלים, כמו הקרניים של משה. כן. אז יש דברים שהם תואמים את מסורת ישראל, ויש דברים שהם תואמים את הדמיון הנוצרי. למה זה לא יכול להיות כזה? כי יש שם הפועל הבית נע השמיימה. ובלשון הקודש, להביט זה תמיד מלמעלה למטה. להסתכל זה יכול להיות לכל הכיוונים. אבל להביט זה תמיד מלמעלה למטה. וכשהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, הבט נע השמיימה, זאת אומרת שהוא העלה אותו למעלה מהשמיים. ממקום שהוא למעלה מן השמיים, הוא אומר לאברהם, הבט נא השמיים, הוא ראה וספור את הכוכבים, אם תוכל לספור אותם, אנחנו קוראים את הדברים לפי הפשט, ולא במובן הקבלי של הפסוק, ולכן אנחנו מתייחסים למושג לספור בפשטות. אז הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם כביכול, כפי שאתה עכשיו למעלה מהכוכבים ולא תחת השפעתם, כה יהיה זרעך, דהיינו גם זרע ישראל לעתיד, יהיה בעל גורל עצמו ולא נתון להשפעת הכוכבים. מה שבמדרש אומרים, מתרגמים את הפסוק הזה, ויוצא אותו החוצה, אמר לו, צא מהצטגננות שלך. או במילים אחרות, נביאת ואין את אסטרולוגוס. אסטרולוגוס זה מי ששולט במדע הזה של הכוכבים. גם כאן, זאת אומרת בפסוק הזה, משתמשת התורה בשורש יציאה, וגם המדרש, כן, אומר, צא מהצטגננות שלך. אברהם חיה אז בצומת דרכים, והחליט, אומר כאן הרב, לקחת את גורלו לידיו, אני מרשה לעצמי להוסיף, להסכים לקחת את גורלו בידיו. כפי שכתוב שם בהמשך, כן? והאמין בשם. עד אז הוא היה מאמין באלוקים. אנחנו חייבים לעשות תרגיל קטן בעברית פשוטה.
סליחה, זה לא מה שהתכוונתי לעשות. אני מעביר אתכם לצד השני, כי אני צריך הצד העברי, לא, התרגום לא כל כך מעניין אותי. שימו לב, אנחנו בפרק תתוו, אחר הדברים האלה היה דבר השם אל אברהם במחזה למור, אל תירא אברהם, אנוכי מגן לך, שכרך הרבה מאוד. זה אחד המקורות לניב הזה הידוע, מגן אברהם. אז אתם רואים שיש כאן דבר השם, י' כ' ו' כ'. אתם רואים את זה? כן. כן. טוב. ויאמר אברהם, אל מי פונה אברהם? הוא לא פונה אל השם. הוא קורא לו אדוני אלוהים. י' כ' ו' כ' בניקוד אלוהים. כן? כמובן שאנחנו קצת זקוקים למושגים קבליים כדי להבין מה המשמעות של השמות האלו. אבל אפילו מבלי להתייחס לדיוקים האלו, אנחנו יכולים אינטואיטיבית להבין שהוא פונה אל ריבונו של עולם, אל הקדוש ברוך הוא, כל מה שאתם רוצים להשתמש מבחינת הכינויים האלו, במובן שונה מזה של סתם הוויה. הוא לא אומר, ויאמר אברהם, השם, מה תיתן לי? הוא ממשיך ומסביר את עצמו, ויאמר אברהם, הן לי לא נתת זרע, והנה בן ביתי יורש אותי. ושוב, והנה דבר השם אליו למור, לא יירשך זה, כי מה שיצא ממעיך הוא יירשך. עכשיו הפסוק שלנו. מה? עכשיו הפסוק שדיברנו עליו. כן, אז ויוצא אותו החוצה כדי להוכיח לו את האפשרות הזאת שמתקשה אברהם להאמין בה, כן? ואז והאמין בשם, בעוד שעד עכשיו הוא היה מתקשה לאותה האמונה. למה? כי דבר השם סותר את דבר אלוקים. אלוקים הוא הבורא, ובתור שכזה הוא ערב על היציבות של חוקות הטבע. חוקות הטבע שהמדרש קורא לו הצטגננות. כי חוקות הטבע הם דטרמיניסטיים, קבועים. ולכן, כשאברהם יודע שאינו מוליד, יש כאן משהו בלתי אפשרי. והוא שומע דבר השם, אבל הוא, איך לומר, הוא לא מצליח להיות ב... אני אשתמש במילה של גיא, כן, בפאזה אחת עם אותו דבר השם. הוא לא על אותו עגל. הוא מול אדוני אלוהים. מלמעלה מזה, מתחת לזה, אבל לא מול זה. אז הוא צריך בשלב מסוים לקבל החלטה.
זה לא שהוא לא שמתחדש לו אמונה עכשיו, יש אלוהים. לא על זה מדובר כלל. הוא יודע זאת מילדות. זוכרים את המדרשים האלו על החנות של פסלים של אבא וכל הדברים האלו? והאנושות בדרך כלל גם כן מאמינה. החידוש של אברהם פה זה והאמין בשם. והאמין בשם הזה, כן? ישנו, ישנה מהפכה אמונית, כי הוא צריך להחליט איזה קול הוא מעדיף לשמוע. קולו של אלוהים האומר לו, אין לאברהם זרע, או קולו של השם שאומר לו, אשר יצא ממאיך הוא יירשף. אתם מבינים את הדבר? כן, כן. על הסוף של הפסוק, ויחשבי עלו צדקה, יש דיון נרחב בין רש"י לרמב"ן, איך להבין את הסוף פסוק הזה, כי נשאלת השאלה, מי חשב למי לצדקה. זה אחד מהמקומות, אחד מהפסוקים בתורה שאומרים עליו שאין לו הכרעה, האם הנושא הוא השם או הנושא הוא אברהם. מי שאומר שהאמין בשם, אז השם חשב לאברהם לצדקה האמונה שהאמין בו, או שאברהם חשב לצדקה מאת השם, ההבטחה שנתן לו. ורש"י והרמב"ן נראים כחלוקים על המשמעות של הפסוק, אבל זה לא ענייננו כרגע. אבל הרב, הרב? כן. אם כתוב האמין בהשם, אז ברור שהאמין זה אברהם, נכון? כן, ודאי, אני מדבר על ויחשבי ה... כן, אז הדקדוק הרגיל מדברים על נושא אברהם, והאמין בהשם... אז הפשט הפשוט זה לומר, והאמין זה אברהם, אז ויחשביה, אז הוא יהיה גם אברהם, חשב לו לשם, לצדקה מאת השם, ההבטחה שנתן לו. אבל מה שתמיד אני הייתי קורא ואחרים נראה לי קוראים לרוב, שויחשביה לא צדקה הקדוש ברוך הוא. אז כאילו... להיות צדיק זה להאמין. אבל הדיוק הלשוני היה צריך להיות ויחשביה לו לזכות. אבל שוב, אנחנו לא לומדים כרגע את הקטע, את הקטע הזה. למדנו אותו בזמנו ארוכות, כי למדנו, קראנו גם את רש"י וגם את מפרשי רש"י וגם את הרמב"ן. ההקלטות צריכות להיות איפשהו. אבל מה שרציתי להראות זה העניין הזה, השם. כן, החידוש הזה של אברהם. האמונה בשם זה הסימן של היציאה מהדטרמיניזם. אז עכשיו אני יכול לחזור לנושא שלנו כאן. אברהם היה אז בצומת דרכים והחליט לקחת את גורלו לידיו. הוא החליט להיות אברהם העברי. בדומה לו נמצא יעקב כעת בצומת דרכים. הוא צריך להחליט מי הוא רוצה להיות. הוא יכול להסתפק במצבו הזהותי הנוכחי ולהישאר יעקב.
או להחליט לצעוד לקראת עתידו, להיות ישראל. זה ייקח לו זמן, זה לא מיידי. אבל זה הייעוד. בחלופה הראשונה, הוא רק צריך לברוח מאחיו, כי הוא, אחיו, זומם להרוג אותו. זה אולי מצב זמני. בחלופה השנייה, כן, הוא נדרש, למרות כל הקשיים שהוא הולך לפגוש בעתיד, להתעלות על מה שהוא כעת. האמירה של התורה ויצא יעקב אינה אמירה סתמית. התורה אינה מתעניינת במתן אינפורמציה גיאוגרפית. זה לא גיאולוקליזציה. התורה זה לא ווייז. כפי שאומר המדרש, בדרכו הוא, כן? אתה לא יכול ללכת לשום מקום מבלי לצאת מהמקום שבו אתה נמצא. והיות והוא היה אז בבאר שבע, אם התורה אומרת לנו שהוא הולך חרנה, ודאי שהוא צריך לצאת מבאר שבע. אז למה לומר את זה? זה מיותר. אלא אם כן, אנחנו מקבלים דרך המילים האלו אינפורמציה נוספת. ומה היא אותה אינפורמציה נוספת? שהוא יוצא ממצבו הנוכחי. יש דברים שנאמרים על ידי רש"י, בהמשך של פירושו הראשון, כן? ברמיזה. אתם זוכרים את פירוש רש"י השני? שמלמד שיציאתו מהצדיק מהמקום עושה רושם? כל זמן שהצדיק בעיר, הוא זיווה, הוא הודה, הוא הדרה, כן? יצא מהמקום, כן? פנה זיווה, פנה הודה, פנה הדרה. מכירים את זה, נכון? או שלא מכירים? כן. אז יש לי שאלה פשוטה. לא, לאמיתו של דבר, יש לי קושיה חזקה. נכון, יעקב יצא משם, אבל יצחק ורבקה עדיין שם. לא יצא כל הודה וכל זיווה וכל הדרה של העיר על ידי יציאתו של יעקב, לא להגזים. יצחק ורבקה עדיין בחיים ונמצאים שם. מה רוצה לרש"י להגיד לנו? אולי זה קשור לשלב הבא שהולכים לקראתו, שמבחינה הזאת. לא, זאת אומרת שיש פשט מדומה, פשט יותר מדי פשוט. זאת אומרת, היות ויצא יעקב מבאר שבע, אין לו משמעות בפני עצמה, היות והוא לא יכול ללכת חרנה מבלי לצאת מבאר שבע, מה יצא מבאר שבע יחד עם יעקב? אז כל זמן שהצדיק בעיר, הוא זיווה, הוא הודה, הוא הדרה, יצא משם, פנה זיווה, פנה הודה, פנה הדרה. יפה מאוד. אבל היות ורבקה ויצחק, יצחק ורבקה, עדיין נמצאים שם, זה לא יכול לתאר את המציאות הנוכחית של מה שקורה שם. תיאורטית זה נכון, זה וכולי. אז משהו יצא משם עם יצחק.
אז אנחנו צריכים גם להבין שדווקא בגלל שיש מישהו כמו רבקה ויצחק, שיודעים מה זה צדיק, על מי זה עושה רושם. יציאת הצדיק מהעיר לא יכולה לעשות רושם על הרשעים. כשהצדיק יוצא מהעיר, זה אכפת לרשעים. אולי להפך, שמחים, farewell. בצרפתית פשוטה, בון דברה. כן, אז זה דווקא מאוד מדאיג אותם, העניין הזה. כי אם אין עכשיו... על מי זה עושה רושם? על מי זה עושה רושם? דווקא על הרשעים, כי אם עכשיו אין צדיק בעיר, מישהו צריך לתפוס את המקום שלו. אחד הרשעים יצטרך לוותר על הרשעות ולהיות צדיק, וזה... כל זמן שיש צדיק, אז יש מישהו שהוא צדיק, לא? לא. הוא עושה בשבילי את העבודה. עכשיו אני צריך להיות צדיק, אני לא רוצה... בשביל מה אני צריך להיות צדיק? אנחנו... אני אשאל שאלה הפוכה. כן? האם בכל מקום שאין יהודים, כן? יש דואגים להיות צדיקים? לא דואגים להיות צדיקים, לא אכפת להם, זה לא על האג'נדה של אף אחד. אתם לא מספיק קראתם את הנסיך של מקיאוולי. לא, על מי זה עושה רושם? זה רושם על הצדיקים האחרים שנשארים שם. עליהם זה עושה רושם. אפשר להכיר ביציאתו, צריך להיות צדיק כדי להכיר ביציאתו של הצדיק. אבל אני חוזר כרגע לדברי הרב כאן. התורה אינה מתעניינת במתן אינפורמציה גיאוגרפית. היא באה ללמד אותנו מה הייתה ההכרעה הזהותית היסטורית, ההכרעה ההיסטוריוסופית של יעקב. הוא החליט לצאת לקראת עתידו כישראל. הוא החליט לגלות את עומק מידתו, מידת התמימות שבו, אותה מידת מתחילת הפרשה, כן? יעקב איש תם יושב אוהלים, מה זה המשמעות האמיתית של איש תם. כפי שאנחנו אומרים, תם, תמים, תמימות, זה מילה שהיא כמעט, לא בדיוק, אבל כמעט מילה נרדפת לשלם, לשלמות מסוימת. כפי שאנחנו קוראים בספרים מסוימים, בסוף הספר, תם ונשלם, שבח לאל בורא עולם. כן. תם ונשלם. כן, אז מה היא אותה מידת התמימות? שאלת הקהל. יצחק מברך את יעקב, ואל שדי יברך אותך ויפרך וירבך, והיית לקהל עמים. האם לא ברור שבזכות ברכה זו יעקב יצליח להיות ישראל? אני הייתי יכול עכשיו לעשות שיעור אחר על חוסר המשמעות של השאלה הזאת. האם לא ברור שבזכות ברכה זו יעקב יצליח להיות ישראל? ברכה זו, איך לומר, זה ביטוח מקיף
ללא השתתפות עצמית? אנחנו הקוראים היום את סיפורי התורה, המילה היום פירושה בדיעבד. אנחנו קוראים את התורה כמי שכבר ראה את הסרט, יודע איך קורה בהמשך של הסיפור. מתייחסים למסופר כדבר מובן מאליו, וזו טעות חמורה. אנחנו שוכחים שבכל צומת יש מספר דרכים, ואפשר בנקל לפנות לכיוון אחר. לכן עלינו לחזור שוב ושוב לדברים היסודיים הללו. יעקב הוא היחיד שהיה לו האומץ להיות ישראל, התואם את מחשבת הבריאה. פשוטו כמשמעו, אבל אנחנו לא יודעים עתידות. וכשאנחנו נמצאים באותה הצומת של ההיסטוריה, אנחנו לא יודעים איך זה יתפתח. האם אנחנו... אני רוצה לתת דוגמה פשוטה. התורה מספרת על הצלחה עצומה של האנושות בלידת שת ואנוש. זה בתחילת ההיסטוריה. ויולד בדמותו כצלמו. הקדוש ברוך הוא בורא את האדם בצלם ודמות. עכשיו, בהמשך של הסיפור של התורה, התורה מספרת שהזוג הראשון, אדם וחווה, מצליחים להוליד מישהו במאפיינים שהם זהים. מה קורה פה? אני בצרפתית. למה אני בצרפתית? תגידו. לא רוצה. אתם מבינים את הדבר? האדם לא בורא, יש לו כוחות אנושיים, הוא לא סתם, כן? אדם וחווה זה זהויות מאוד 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 גבוהות, אבל כשהתורה אומרת, והיולד בדמותו כצלמו, כן? זאת אומרת שהם מצליחים להוליד כבני אדם, כזוג אנושי, להוליד ילד, במדרגה שבה הם בעצמם נבראו על ידי הקדוש ברוך. זו הצלחה, איך לומר, ענקית. האם זה מבטיח שההמשך של ההיסטוריה תישאר באותה המדרגה? ודאי שלא, כי אחריה במבול. עוד כמה דורות. הברכה נותנת כוחות, אבל אם אתה לא משתמש באותן הכוחות, אז לאן זה מוביל? לשום מקום. השאלה שנשאלה כאן, כן, היא שאלה שלא לקחת בחשבון את החופש של האנושי. ואנחנו יכולים לראות בהמשך של הסיפור, שכאשר יצחק מברך את עשיו, אז עשיו היה יכול לנצל את הממד החיובי של הברכה הזאת. והוא בחר דווקא לנצל את הממד השלילי.
אנחנו שוכחים שבכל צומת יש מספר דרכים ואפשר בנקל לפנות לכיוון אחר. לכן עלינו לחזור שוב ושוב לדברים היסודיים הללו. יעקב הוא היחיד שהיה לו האומץ להיות ישראל התואם את מחשבת הבריאה. בדיוק כפי שהרב חוזר מספר פעמים על הדבר, שאותו שאנחנו קוראים לו האדם הראשון, הוא היה היצור הראשון שהיה לו האומץ להיות אדם. דבר שמוזכר ברמז במוסף של ראש השנה בנוסח הספרדי. יעקב הוא היחיד שהיה לו האומץ להיות ישראל, להיות ישראל בהגדרה של המילה ישראל במחשבת הבריאה, בכוונתו של הבורא, פשוטו כמשמעו. לפניו היה אדם הראשון, הנברא הראשון שהיה לו האומץ להיות אדם. כלומר, אותה נפש חיה שהבורא רצה שתופיע ביום השישי של ימי המעשה. לפניו היה אברהם אבינו, לפני יעקב, כן? גדול בענקים. אברהם אוהבי, שאנחנו צריכים ללמוד לקרוא בו זמנית אהובי, אבל כתוב אוהבי. הנברא הראשון שהחליט להמציא את עצמו כעובד השם, וזכה להפוך לשותפו של הקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. אלה תולדות השמיים והארץ בהיברעם, ביום עשות השם אלוקים ארץ ושמיים, אל תקרא בהיברעם אלא באברהם. כן, אתם רואים כאן האותיות בהיברעם, והה' הזאת היא בכתיב של התורה כתובה אחרת, כן, זעירה, ה' זעירה. היי זעירה, לא בית זעירה. אל תקרא בהיברעם, אלא באברהם. וזה לא רק משחק מילים. אנחנו למדנו את זה פעם. וכעת, יש יעקב שהחליט להיות ישראל. יש כאן גילוי של אומץ ענקי, גבורה ענקית. אשאל אתכם שאלה. בעזרת השם, יגיע המשיח במהרה בימי. מי יהיה האיש שיהיה לו האומץ להיות הבן אדם בתכלית, המשיח? אספר לכם סיפור חסידי. פעם באו תלמידים לרבי ושאלו אותו מדוע הוא לא המשיח. וכך חשיב להם. ומה איתכם? הבנתם את הדבר? התלמידים שואלים את הרבי למה הוא לא המשיח, והרבי שואל את התלמידים ומה איתכם? למה אתם לא המשיח? סיפור עמוק ביותר. אסור לנו לחשוב שהכל מובן מאליו. בלי האומץ של כל אותם ענקים לא היה קורה דבר, לא היה מתקדם שום דבר. והאומץ של אותם הענקים, זאת אומרת שכל מי שיש לו אותו האומץ הופך להיות הענק. איך לומר, בלכתחילה של ההיסטוריה שלהם הייתה המסוגלות להיות מה שהפכו להיות, אבל אנחנו צריכים להבין שבדיעבד
זה לא היה מכתוב. זה לא היה משהו ודאי. אני יכול לומר את זה אחרת. גם יצחק היה יכול, גם עשיו היה יכול. למה התורה צריכה לספר לנו את סיפורו של קין ואת סיפורו של של עשיו? מפני שאלו זהויות ענקיות, ואנחנו צריכים להבין מה גרם לכישלון. אז התורה מספרת אותו. יש לה בעיה. הבעיה היא שכאשר מתרגלים לקרוא את הסיפור כסיפור מוסרי, זה לא שאין לו ממד מוסרי לסיפור, ודאי שיש לו ממד מוסרי. אבל התורה זה לא סיפורי צדיקים. אז התורה מספרת לנו תהליכים של כישלונות. היא לא מספרת לנו את התהליכים של כישלונות כדי להגדיל זכותם של הדמויות האחרות שבסיפור. זה כדי שנלמד מהכישלון ונלמד איך להימנע ממנו. אתם מבינים מה שאני מנסה לומר? או שאני צריך לדייק יותר? אני שאלתי שאלה. אם אפשר לדייק יותר. אז נדייק יותר. כדי לדייק יותר, ניסע קצת אחורה. אוקיי. אנחנו בתחילת הסיפור של התורה, פרק ד' בספר בראשית, ואדם ידע את חווה אשתו וטהר ותלד את קין, ותאמר קניתי איש את השם. ותוסף ללדת את אחיו את הבל, ויהי הבל רועה צאן, וקין היה עובד אדמה. אני רוצה להתמקד עכשיו על הפסוק הזה. אנחנו יודעים כבר את הכלל התורני, שויהי הוא לשון צער. יש לנו פסוק מקביל לפסוק הזה, בתחילת פרשת תולדות. ויהי עשיו, איש יודע צייד איש שדה, ויעקב אשתם יושב אוהלים. אם אנחנו מסתכלים על שני הפסוקים האלו, זה מול זה, אז אנחנו רואים שיש הבדל. כי בפסוק שלנו בפרשת תולדות, לא כתוב, ויעקב היה אשתם יושב אוהלים, מה שכתוב לגבי קין. וקין היה עובד אדם. והויהי שבפרשת תולדות מתייחס גם להבל וגם, סליחה, גם לעשיו וגם ליעקב, מתייחס בפסוק שלנו אך ורק להבל. ויהי הבל רועה צאן.
רש"י מפרש. מה פירושו של רש"י? תזכירו לי. אתם לומדים פירוש רש"י? נניח, לא על כל התורה כולה, זה כדאי לה על כל התורה כולה. אבל אנחנו לא יודעים את פירוש רש"י על כל התורה כולה על פה. לפעמים כשאנחנו חוזרים על זה, אז כן נזכרים, אבל יש כמה פסוקים שצריך לדעת על פה. מה פירושו של רש"י על ויהי הבל רועה צאן? הועיל ונתקללה האדמה, פרשלו מעבודתה. ישנם כאלו שנוטים לחשוב שיש מצד רש"י כאן שבח להבל. יש פה שבח לקין. לא, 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 אנחנו מדברים על הפסוק, ויהי הבל רועה צאן. למה אבל... היה רועה צאן? כי רועה צאן זה חיובי. והמדרשים יסבירו לנו. אברהם יהיה רועה צאן, יעקב יהיה רועה צאן, משה יהיה רועה צאן, דוד יהיה רועה צאן. רועה צאן זה טוב, זה צדיק. אבל אם ויהי הבל רועה צאן זה שבח, למה זה מתחיל בויהי? אז התורה מספרת לנו, מסבירה לנו, שהבל פרש מעבודתה של האדמה כי נתקללה אבל בסוף פסוק ג', סליחה, בסוף פרק ג', מה כתוב? פסוק לפני האחרון. וישלחהו השם אלוקים מגן עדן לעבוד את האדמה אשר לקח משם. וישלחהו, מדובר על אדם. עם המשפחה, כן? וישלחה הוא האדם, נותן לו שליחות. אחר כך יהיה גם גירוש, ויגרש את האדם. אבל לפני שהוא מגרש אותו, נותן לו, עושה אותו שליח. וישלחה הוא השם אלוקים מגן עדן, ויוצא לגלות. למה? כי יש לו איזשהו ייעוד, יש לו איזשהו תפקיד שהוא צריך למלא, לעבוד את האדמה. מי ירים את הכפפה? קין. זה מה שהתכוונתי. הוא ייכשל. האם הוא ניסה? כן. צריך ללמוד. מה התורה מספרת לנו בדיוק. אבל מה שברור זה שיש מישהו שבכלל לא ניסה. וזה הבל. למה? כי נתקללה. דווקא כי נתקללה העבודה צריך לעבוד אותה כדי לתקן. לא. הבל פוחד. הוא לא רוצה להתעסק עם דבר ארור מכולן. היות ונתקללה האדמה, פרש לו מעבודתה. כפי שאומרת הברכה לגרוזינים, זה לא בשבילי. אתם מבינים את הדבר? את הדיוק שיש לנו כאן להבין? אז התורה מספרת לנו, היה איזשהו תפקיד להבל,
והיה איזשהו תפקיד לקיים. אנחנו צריכים להבין ממה שהתורה מספרת לנו, למה זה היה כל כך קשה גם לקיים וגם להבד, וגם הנכשלו שניהם. והתורה מסבירה לנו, רק שאנחנו לא קוראים מה שהתורה אומרת. מה זאת אומרת אנחנו לא קוראים מה שהתורה אומרת? ודאי שאנחנו קוראים מה שהתורה אומרת, אבל אנחנו לא שמים לב, אנחנו לא מבינים. מה זאת אומרת אנחנו לא מבינים? אנחנו לא מבינים כי אנחנו לא מדייקים, אבל אנחנו לא יכולים לנחש. אז אם מישהו לא מלמד אותנו, אז אנחנו לא יכולים לדעת. זה מה שקראתי קודם, הקריאה במחאות המוסרית, לנו שרוצים ללמוד מזה רק ערכים ומידות, ולא את הממד ההיסטורי, את הממד של הפשט, הפשט האמיתי, של מה שהתורה מלמד. כמובן שיש כאן גם לימוד על מידות ועל עניינים כאלו, אבל זה לא העיקר. העיקר זה להבין למה לא כתוב כאן והאדם ידע את חווה אשתו ותהר ותל את בן ותקרא את שמו קין. למה ישירות ותהר ותלד את קין? ואחר כך ותוסף ללדת את אחיו, את הבל. למה אנחנו יכולים דרך קצת דרש, אבל זה פשט אמיתי, עמוק, לומר, שהבן הראשון זה אנוש, סליחה, שט. כי שם, בפעם הראשונה בתורה, כתוב ותלד בן, ותקרא את שמו שט. הבן אדם הראשון זה שט. כמובן שבשפה הפשוטה, גם קיים וגם הבל היו בנים. אבל התורה לא אמרה זאת, התורה לא קרא להם בנים, למה? ממה שאנחנו לומדים, אל תקרא בניך אלא בוניך, אז קין והבל לא היו בוניו של אדם. לכן התורה לא קוראת להם בנים. אבל התורה כן מספרת לנו דברים אודותם. אבל אנחנו ממהרים לחלק פרסים, מסכן הבל, ילד טוב ירושלים, הוא לא הספיק לחיות, קין הרשע חרג אותו. איך הפך קין להיות רשע? מה קרה? התורה לא אומרת. למה התורה לא עומדת? למה התורה מסתפקת בדברים שלא מובנים? והיא בהיותם בשדה ויקום קין אל הבל אחי ויהרגהו. מה קרה? לא זו בלבד, אלא ויאמר קין אל הבל אחיו. מה אמר? לא נאמר. וגם אם אנחנו מסתכלים קצת על הטעמים, אז הפסוק הופך להיות עוד פחות מובן. הוא אומר, קין פשטה. הוא אומר, קין, טעם מפסיק, אל הבל אחי, מה אמר לא יודע, והיא בהיותם בשדה, ויקום קין אל הבל אחי, ויהרגהו. מה קרה שם? בפסוק זין שם באמצע, ופסוק וו קודם כל, שאנחנו צריכים לשים לב לכך שהתורה מספרת
שהקדוש ברוך הוא דיבר דווקא עם קיין ולא דיבר עם הבל. ויאמר השם אל קיין, למה חרה לך? למה נפלו פניך? אני לא יכול לחזור על כל הלימוד של הדברים האלו, כי אני לא יכול לחזור 14 שנה אחורה. אבל כפי שאמרתי, גם כל זה גם מוקלט, ההקלטה נמצאת איפה שהוא. רוב רובם של השיעורים ככולם הוקלטו לפחות קולית. לא, הסרטים זה התחיל מאוחר יותר. אבל זה מה שרציתי להזכיר. יש לנו כאן, בפסוקים המעטים האלו, כללים עמוקים מאוד ופשוטים מאוד גם יחד, על תהליכים שבהם אנחנו יכולים להבין איך מישהו הופך להיות רשע, נכשל במילים אחרות. כאשר הכלל שלנו זה שהוא לא נולד כזה. הוא לא נולד כזה, אבל כל אחד נולד בנסיבות מסוימות, בסביבה מסוימת, שאולי תהיה יותר תומכת, וייתכן שיש מצבים שבהם יהיה יותר קשה. ההצהרות הבומבסטיות, התיאורטיות, המופשטות, זה לא תופס במציאות. בני אדם נולדים בזכויות, עם זכויות שוות, זהות. זה יפה מאוד, אבל תכלס, אז יש רקע. אולי יש קושי מיוחד בלחיות הילד הנולד הראשון, להיות בגדר של קניתי איש את השם? וקושי אחר, גם כן מיוחד, להיות הילד השני, והיחסים ביניהם, וכן הלאה. טוב, אני חייב גם לסיים מתישהו את הלימוד הזה, כי אם אתם מאפשרים לי, אני עלול להמשיך ככה כל הלילה. הרב? כן, כן. בכל אופן אפשר לו ממה שהרב דיבר עליו קודם, גם להבל וגם קין. רק שנייה. Je suis encore en cours. Allô? Oui. סליחה. כן, מה השאלה? אני אומרת שלאור מה שהרב אמר בהתחלה, לגבי תמיד יש בחירה ואפשר לבחור, הדברים יכולים להיות אחרת אם בחרו אחרת.
אז גם פה אנחנו בשיח שהרב דיבר, רואים את שיש בחירה של קין ובחירה של אבל, וזה משנה. והבחירה יכולה בהתחלה להיות עם אומץ של קין, אבל בכל זאת להיקשת. נכון. נכון, אבל זה דווקא מה שאני ניסיתי להציג, להראות. כן, זה. אנחנו צריכים לתפוס שהתמונה שיש לנו מהרגלים, קלישאות מסוימים, כן? לא נכונים. אנחנו דרך כלל רגילים ככה, לחשוב על הבל כילד טוב ירושלים וקין הבריון הרשע. ופתאום אם אנחנו רק מסתכלים קצת, קוראים מה שכתוב ברצינות, כן? בפשט, בלי דרשות בומבסטיות או לא יודע מה, פשט, וישלחהו השם אלוקים לעבוד את האדמה. אז יש שליחות לאדם ולמשפחתו. השליחות הזאת נקראת עבודת האדמה. ואנחנו רואים, בינתיים לא העמקנו בזה, לא מבינים בדיוק איך ומה קורה. כן? האם המניעים של עשיו היו מניעים כשרים או אגואיסטיים? לא יודעים, בינתיים לא נכנסנו בזה, אבל אנחנו רואים את התמונה הכללית. ורש"י מדגיש את זה. היות ונתקללה האדמה, פרשלו מעבודתה. הוא לא מנסה כלל. אבל על עשיו הוא אמר, ועשיו היה עובד אדמה. עובדה. והוויהי שייך אך ורק להבל. אבל מה, למה ויהי? זה טוב להיות רועה צאן. הרועה זה מישהו שמטפל בזולת. העובד אדמה זה מישהו שעובד לעצמו, אלו הקלישאות הרגילים. אבל יש תיקון שצריך לעשות. אנחנו מפרשים דרך כלל את הפסוקים האלו, מה לעשות? אי אפשר שנהיה שנינו עובדי אדמה. היות ועשיו היה כבר עובד אדמה, לא נשאר לו להבל אלא להיות רועה צאן. תגידו, נהיה רציניים, אין מספיק מקום בעולם כדי שנהיה שנינו עובדי אדמה? הארץ היא כל כך קטנה, וקין והבל הם כל כך ענקים שתופסים כל אחד מקום שלם שלך. לא, אבל דווקא כדי שלא יחשוב שיש פה תחרות ישירה. אז הבל אומר, אני לא מתחרה בך. כן, אני גם לא עוזר, אני גם לא שותף איתך, אני לא מנסה לעזור לך, אני לא... כן, אבל התורה אמרה, ויהי. ויהי. יש הרבה פרטים, הרבה עניינים שצריך ללמוד בפסוקים האלו. רק כדי לסבר קצת את העניינים. ואיפה היה אבא בכל הסיפור הזה? ואמא. לא, אבל כל זה היה לומר, אנחנו צריכים ללמוד מסיפורו של קין והבל. את מנגנונים הפועלים שגורמים לכך שבצמתים מסוימים הבחירה הלא נכונה גורמת לכישלונות. וגם שכישלון אחד מביא לכישלון שני ולכישלון שלישי, גם מצד הבל וגם מצד קין. וכנ"ל בהמשך של הסיפור, זה למדנו בצורה יותר מפורטת, מהו התהליך שמביא את קין,
שהוא צדיק לכתחילה, להפוך להיות רשע. וכפי שלמדנו דרך שיעוריו של, של הרב, דווקא מתוך אידיאליזם יתר. כשמסתכלים על המציאות, לא בצורה מציאותית, אלא אוטופית, אז הנפילה יכולה להיות איומה. כפי שאומרים במדרשים, מאיגרא רמה, כן. אז זה הדבר. זה הדבר שהתורה גם מסבירה לנו. אם אך אנחנו מסכימים ללמוד את מה שהיא רוצה ללמד אותנו. ויש לנו מורים. טוב, רבותיי, גבירותיי ורבותיי, אני אומר לכם, המשך שבוע טוב. שאלה רק הרב, אם יש את ההקלטה של יום ראשון? צריכה להיות איפה שהוא. אוקיי, תודה. תודה רבה. חזק וברוך, תודה רבה. אז ערב טוב. ערב טוב.